הכנסת אורחים זה מצווה מאוד גדולה. אבל בדור שלנו צריך מאוד זהירות בזה. כי יש הרבה הרחומות שנפרצו, שלא היו בדורות הקודמים. כשאני הייתי ילד, יהיה זה 10 שנים, שלא היה שבת בלי 2-3 אורחים בשולחן. ככה היה. היה שבת אחת, אני זוכר פתאום הבא עשה ברקס, ומאז איזה 10 שנים לא ראינו אורחים. למה? היה שנים שהוא הבין שזה מצווה. ברגע שהוא ראה נגיעה הכי קלה בחינוך, בלם. היום מגיעים מהם לנתב אותם להרבה מקומות, לבית לא נכנסו. בן תורה שוקל 10 פעמים כל צעד שיכנס אליו הביתה. הרבה בתים נחרבו מביקורים האלו. שיש לזוגות, חברים, כל מיני ערבים למיניהם. מאוד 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 מסוכן. שנכנסים לסירה ולזירה שביקורי חברים, סודות רשות, ביקורי נימוסים. מרבה זה דבר שגורם הרס עשום לקדושת הבית היהודי. מי שמכהן בבית הדין, מבין יותר מדי לעומק כמה הדברים שאמרתי עכשיו מכוונים ומדויקים. מי שמעורה מה קורה בעם, בתיקים מסוימים, הוא יודע שהמקור והשורש שלהם זה במקומות האלו. נפתח עם עיניים גדולות למקומות לא טובים, ומשם דרך מאוד מאוד קרובה לתהום. בפרט, שמדובר בזוג צעיר, שעוד לא בנה את הקן הפרטי שלו, כבר להתחיל בהתקהלויות. מה שייך אצל בכלל הכנסת אורחים? כן שייך ההורים. הורים שלו, הורים שלה, אחים, אחיות, משפחה קרובה מאוד. גם זה בטעם הטוב. מאוד מאוד חשוב ללמוד מהפרשה הזאת, להכיל אחד את השני. להבין אחד את השני ולשמור על המקום הפרטי שלנו. לשמור על המיקום של כל אחד מאיתנו.